בשחמט כל הזמן מקבלים החלטות. כמו בחיים, מי שקיבל את ההחלטות הנכונות ביותר בשחמט, בעצם מנצח במשחק. במחקר שלי, באתי לבדוק האם ניתן להשפיע על קבלת ההחלטות של שחמטאים. בעצם, עשיתי זאת באמצעות סרטונים, שמה שהם נועדו לעשות, הם להשפיע על השחקנים באופן לא מודע, כך שמה שיקרה, היא שהם יקבלו החלטות שנוטות לכיוון של סגנון משחק מסוים. כלומר, במשחק הם לא ישחקו כפי שהם כל הזמן משחקים, אלא שהם ישחקו באופן שאולי לא מתאים להם, אבל שהשפענו עליהם לשחק. עשינו זאת באמצעות שני תהליכים, שלא ייכנס יותר מדי אליהם, עיגון והתרמה, כאשר מה שהם בעצם נועדו לעשות, הוא להשפיע על כך שאנשים יתמקדו בכיוון או דרך פעולה מסוימת, בלי קשר להיגיון או נסיבות מתאימות. הם יתקבעו לדרך פעולה מסוימת רק בגלל התהליכים עצמם, בלי שום סיבה אחרת, באופן לא מודע ולא החלטי. התוצאות בסופו של דבר הראו שלא הייתה השפעה על המהלכים עצמם של השחקנים, אבל כן הייתה השפעה על איך שהשחקנים הגדירו את ההתנהגות שלהם. מהתוצאות בסופו של דבר ניתן היה להסיק כי אנשים לא יודעים להסביר מדוע הם מתנהגים באופן שבו הם מתנהגים.